אל תדאג, ג'לי. אם פולו חושב שיחזיק בנו כאן, הוא טועה. אל תנהגי בפזיזות, ילדתי. עוררת מהומה בפסטיבל. לא יהיה זה נבון ללבות את זעמו של פרולו. ראית מה הוא עשה שם? הניח להמון להתעלל באומלל, קיוויתי שלפחות אחד יקום ויעזור לו. מה יש להם נגד אנשים שונים מהם? לא תצליחי לתקן את כל עוולות העולם בעצמך? איש מהם לא ינסה, זה בטוח. כן, אבל אולי כאן יש מישהו כזה. מי נמצא פה ומי אוזנו קרויה, האם יש מי ששומע תפילת צועניה. מנודה אני נרדפת ואין לי כל זכויות, אבל את עצמי שואלת למה כך צריך להיות. לנרדפים נעזור אלוהים, הראה פרח עמך על המסכנים. שמע הם נותנים. תן לי כבוד ותהילה, ירצו מאושר לכל הקהילה. תן לי שמחה והבטחה שמלאכיך יתנו הצלחה. האין כולנו ילדי אלוהים. גם